אבל הבאונטי... קח את הארום פלייט. Enemy UAV overhead. מי הוא בכלל? Bounty target is down. The bounty target is down. Well done. נביא עוד לואוד. שיהיה לך גוסט, טוב. אה, אני רואה בה. פה? נובה היו על הגג ושפשוט מינו. כן, למה הוא לא נותן לי לקח? אה, זה מה שלקחתי כבר. איפה השני? אה, לא יודע אותה שני באמת. אה, אני רואה. יאללה, גוסט. וואלה, אני לא משתמש בגוסט, שתדע. משתמש ב-I-Alert. למה? כי אני מעדיף לדעת אם רואים אותי מאשר שלא יראו אותי. טוב. טוב, מה הלך? מי? תביאו UAV, השירים הסריחים. רק אני קונה פה על חשבון הברון. נראה לי אני הולך לקונטרול, לא? לנובה. תראה מה הולך בעל... תראה מה... לאן הולכים? אני בקונטרול, באזור פה. אני רואה בצד שמאל של... אתה יודע מה הולך פה? וול אחד ה-FK Everyone's in the safe zone. Bring it down an airstrike. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. The tops in there. Single shoot. Impact, no joy. אני תחמול של... או, אגב תחמול של... אה, עליי! איפה, למעלה? איפה ארגז תחמושת? אוה? Friendly UAV overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. I need mid-caliber. Move it! I'm taking fire! בוא נדבר על זה שאני השחקן הכי איתי במדינה. Fucking finally! אני צריך קשיב לזה מאוד. יאללה, בוא נוף מפה. אני הולך לכתום. Never mind. Armor here. Friendly UAV overhead. בוא, בבניין שלוש, בבניין שלוש. עברו ל-headquarters. מה צריך? Enemy UAV overhead. אתם באים? לאן? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Taking direct fire. Adolis. Fuck, שכחתי לקחת הארדביט. איזה חמור אני. מה זה הפיצוצים האלה עכשיו באמצע היום? בוא נביא חדש, אני גם צריך האמת. על הגג?
inbound. למה נפלתי? יש סקואד בנובה. אמא שלי. יואו, איך נגררתי לפה. Enemy soldier incoming. שלוש בדאון פה, אני חוזר. Close call. איפה, מה אחי? הורדתי את כל הסקואד, זה לא הגיוני. Yes, closing in. Relocating the same zone. איך זה יכול להיות? Bounty target has been marked. Kill him. אתה מאמין לי שהורדתי את כל הסקואד? Buy station costs are adjusted. שמע, זה נשק מקורף, אחי! אני מטורף! שמע, יוסי, שומע? למה לא שומע את יוס? אחי, הפין מטורף! אימא לב, הוא לבל כלום, אחי, בלי שום תוספת עליו. אני בחץ לחיקור את הפין, אחי, זה LMG חולה. הפין. הפין הוא... מה, היה פייר סר? איזה באסה, יכלנו להביא... וואי, אני חייב עם יונישן. בבקשה, תביאו לי להודאו. יש מספיק. זורק פה כסף. תביא לי את הכסף שלך, ובועז, תביא לי גם. רגע, קודם כל אמיונישן ככה להוריד את הפאניקה. ולואוד אאוט? אני זורק אותו בלמטה, רגע. מקווה שינחת במקום. תכלס אני לא צריך לואוד אאוט. לא צריך להיות זוש. אני צריך סלף ריווייב. לא, לא, אני כאילו מתתי, אז אמרתי... טוב, איפה כולם מבטבים? בביוך. על הגג של הביוך? או, אני רואה, אני רואה. בנסון, אה? ברח, אה, הוא קפץ למטה, רואה. בוא נחיתה שם, יאללה בוא נדחוף את זה, עזוב, מה אנחנו... כן, הנה, אני רואה אחד פה, הנה, יריות. יוצאים ליד הדלת, הופה. לא, וואן שוט, אחי. עמק. אבל שברתי אותו, למה הוא כזה אפס? פה פה מאחורה, בק בק בק! בס. סבור למעלה בגג. סבור מת.